למטה עוד נשארת. אוקיי. למטה עוד נשארת. מה החלק הסופי? בלילות ובימים, כולם כבר מדברים. למטה עוד נשארת. עדיף לעוף. שנים כולם בורחים, שנים כולם חוזרים, בורחים אחרי השמש. שנים כולם בורחים, בורחים ממה? זה יכול להיות מהרבה דברים, נכון? מתחמקים מלהגיד את האמת. מתחמקים מלהגיד את האמת, בורחים מעצמם, מהאני הפנימי שלהם, ורודפים אחרי השמש. יש פה סוג של שגרתיות מסוימת. לפי דעתי יש לי מכתב על ילדה שבעצם מנסה למצוא את העתיד שלה, ופשוט כולם מתחמקים מזה, איך לעזור לה, איך להסביר לה למצוא את העתיד. עדיף לרוץ לאש, לדרוש לא לבקש. עדיף לרוץ לאש למאשר להישאר פה ולעמוד בשקט. במקום לעשות משהו, זה כבר עדיף לרוץ לאש. לדרוש לא לבקש. אם את עושה משהו, אל תבקשי, פשוט תדרשי את זה. להביא את היום שבו כבר תשיג את המטרה שלך. יוצא שאת תמיד שותקת. אבל כשאת שותקת, זה, בפנים זה בוער. פשוט מרוב שאת מחזיקה את זה, זה כבר גורם לכאבים. שנעלמו, תמציא אותן בחלומות של אחרים. כל הדברים שאת צריכה לדעת על העתיד שלך, תמצאי אותן בחלומות שלך. בואי נשאיר את זה שוב. שנים כולם בורחים, שנים כולם חוזרים, עוטפים אחרי השמש, שבועים בתוך מעגלים, כולם מסובכים, אז מה את עוד חולמת? עדיף לרוץ I'm going to say it.